שלום לכם, תודה שחזרתם אליי. אנחנו מתקרבים לישורת האחרונה של המטריצות המיוחדות. עד עכשיו ראינו הרבה מאוד מטריצות מיוחדות, כולן היו ריבועיות. אנחנו מגיעים לשתיים האחרונות שהן לא ריבועיות. אז בואו נתחיל. מטריצה מסדר M על N, שימו לב, לא ריבועית, M על N, מטריצה מסדר כלשהו, שבה מספר האפסים משמאל הולך וגדל משורה לשורה, ואם ישנן שורות אפסים, אפסים, סליחה, הן כולן למטה, נקראת מטריצה מדורגת. שימו לב לשם, מדורגת מזכיר לנו את המילה מדרגות. תכף נראה למה. האיבר הראשון ששונה מאפס בכל שורה של מטריצה מדורגת נקרא איבר מוביל, או פיבוט. בואו נראה כמה דוגמאות, כי ההגדרה פה קצת ארוכה. אז הנה המטריצה הראשונה. 1, 1, 4, 0, 0, 0, 2, 3, 1, 0, 0, 0, 1 ושורת אפסים בסוף. זו מטריצה מסדר 4 על 1, 2, 3, 4 על 5, 4 על 5, לאו דווקא ריבועית. ועכשיו אומרים לי, תסתכלי על מספר האפסים מצד שמאל. כמה אפסים בשורה הראשונה? אין אפסים. בשורה השנייה? 2. בשורה השלישית? 4. בשורה האחרונה? 5. מספר האפסים משמאל הולך וגדל משורה לשורה. לא כתוב בכמה גדל. יכול לגדול ב-2, מ-0 ל-2 גדל ב-2, ומ-2 ל-4 גדל מ-2, אבל מ-4 ל-5 גדל ב-1, העיקר שגדל. ואומרים לי שהאיבר הראשון ששונה מ-0 בכל שורה של המטריצה המדורגת נקרא פיבוט. תכף נראה גם אותם. אז המטריצה הזו מדורגת, כי מספר האפסים הולך וגדל. הנה התחושה של המדרגות, בגלל זה היא נקראת מדורגת. המדרגות מבחינות בין האפסים שלמטה למספרים שלמעלה. ופיבוטים, או האיברים המובילים, הם האיברים האלה. הראשון בכל שורה ששונה מ-0. 1, 2, האפסים לא נחשבים, יש פה חומה, המספר הראשון שצמוד לחומה הוא האיבר המוביל בשורה. הנה גם פה, חומה והאיבר הראשון שצמוד לחומה נקרא איבר מוביל. בואו נראה עוד דוגמאות. הנה עוד מטריצה כזו. יש לי כאן 0-1, יש לי כאן שני אפסים, גדל ב-1, ועכשיו יש לי שלושה אפסים. עוד פעם גדל ב-1. שימו לב, מותר להתחיל ב-0, העיקר שמספר האפסים ילך ויגדל משורה לשורה. גם פה יש לי מטריצה מדורגת, יש לי תחושה של מדרגות. שמבחינות בין האפסים ללא אפסים, ויש לי איברים מובילים שבמקרה הזה הם אחדים. המטריצה הזו, 1, 2, 0, שהיא מסדר 3 על 1, היא לא מדורגת. למה? שורה ראשונה אין אפסים, שורה שנייה אין אפסים. לא הולך, הולך וגדל. בשורה השלישית זה כבר גדל לאחד. אה, אבל צריך משורה לשורה, אסור לדלג על שורות. ולכן, לא מדורגת. הנה עוד מטריצה, מה קורה כאן? אין אפסים, אפס אחד. ועכשיו יש לי פה שהמספר האפסים לא גדל. אבל אלה שורות אפסים. כתוב לי, שורות האפסים, אם יש כאלה, לא חייב להיות, הנה כאן אין. אבל אם יש, הן חייבות להיות למטה. ולכן גם המטריצה הזאת, היא מדורגת. ודוגמה אחרונה, מה קורה כאן? שימו לב, אין אפסים. אפס אחד, אפס אחד, לא גדל, זהו, לא מדורגת. ולכן אנחנו עוצרים פה ואומרים שהמטריצה לא מדורגת. בואו נראה עוד כמה דוגמאות, שבכל דוגמה יש איזשהו אישו, איזשהו נושא שצריך לציין אותו. אז הנה המטריצה הזאת, היא אכן מדורגת. מספר האפסים הולך וגדל, 0, שני, אפס אחד, אפסים, 3 אפסים. מספר האפסים מימין הולך וקטן, שימו לב, יש לי כאן שלוש, שתיים ואחד. אה, אבל זה לא מעניין אותנו. למה? אנחנו מסתכלים רק משמאל. ברגע שהגענו לאיברים המובילים שלנו, ומשמאל מספר האפסים הלך וגדל, וכל שורות האפסים הם למטה, מה קורה אחרי האיברים המובילים? זה לא מעניין אותנו. מה שחשוב לנו זה רק משמאל. מצד ימין, לא חשוב מה קורה. אגב, שימו לב מי זאת המטריצה הזו, זו מטריצת היחידה. מטריצת היחידה היא מטריצה מדורגת. הנה עוד אחת, כאן היא לא מדורגת. שימו לב, מספר האפסים הולך וגדל. אחד, שתיים, שלושה, ארבעה אפסים. אה, שוב, מספר האפסים הולך וגדל מימין, לא נחשב, רק משמאל. ולכן, למרות שיש לי אפסים שהולכים וגדלים, היא לא נקראת מדורגת. למה? כי האפסים הם מימין ולא משמאל. הלאה, בואו נראה את הדוגמה הזו. אה, מטריצת אפסים. כל שורות האפסים נמצאות למטה. הלמטה הזה זה כבר החל מהשורה הראשונה, ולכן זה עומד בהגדרה, בחלק השני של ההגדרה. כל שורות האפסים הם למטה. הלמטה מתחיל כבר מהשורה הראשונה, ולכן מטריצת אפסים היא מדורגת. שורות האפסים נמצאות למטה. מה עם המטריצה הזאת? הנה שורות אפסים למטה, אבל אופס, יש לי איזושהי שורת אפסים שנדחקה לי שם באמצע. לא מדורגת. שורות האפסים חייבות להיות כולן כולן למטה. והדוגמה האחרונה, מטריצות שורה, לא משנה מה תכתבו כאן, מאחר ואין ביחס למה להשוות, מטריצות שורה תמיד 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 מדורגות. לא משנה איך מה כתוב ואיך זה מתחיל. זהו, אלה מטריצות מדורגות. בואו נסתכל על התכונות 1 עד 6 שלנו, מה נשאר ומה לא. נעלה את כל התכונות. עכשיו, S יהיה אוסף המטריצות המדורגות מסדר M על N, לאו דווקא ריבועיות. והנה לנו כל שש התכונות. רגע האמת, כשאני אלחץ על הכפתור, בואו נראה עם מה אנחנו נשארים. והנה זה מגיע. או, נשארנו רק עם תכונה אחת. S סגורה לכפל בסקלר. התכונה היחידה שמתקיימת למטריצות מדורגות, סגירות לכפל בסקלר. בואו נסביר למה זה קורה. אם אני לוקחת מטריצה מדורגת ואני כופלת בסקלר, כל 0 שהיה קודם נשאר 0, כי כפלנו בסקלר. ולכן מיקום האפסים נשאר במקומו. לא משפיע על העובדה שמספר האפסים הולך וגדל. כל מה שהיה אפס נשאר אפס, מה שהיה שונה מאפס יישאר שונה מאפס, ולכן היא עדיין מדורגת. יש רק נקודה אחת קטנטונת, מה קורה אם הסקלר הוא אפס? אז כל המטריצה הופכת לאפס, וזה בסדר, אמרנו שמטריצת אפסים גם היא מדורגת, אז כך או כך, מטריצות מדורגות סגורות לכפל בסקלר. הנה שאלה מעניינת, מדוע קבוצת המטריצות המדורגות לא סגורה לחיבור, למה איבדנו את התכונה של סגירות לחיבור? טוב, זה יהיה מאוד מעניין. הנה אני אראה לכם דוגמה מה קורה. הנה מטריצה מדורגת, למה? 0, 1, שלושה אפסים, והתחלנו בלי אפסים בכלל, מספר האפסים הולך וגדל. והנה עוד אחת כזו. מינוס 1, 1, 2, 0, 0, 0, אותו דבר, רק שמתי פה מינוס. מהסיבה שזו מדורגת, גם זאת מדורגת. ומה קורה כשאנחנו מחברים? נכון מאוד, 0, 1 בשורה הראשונה, 0, 1 בשורה השנייה, מספר האפסים לא הולך וגדל, ולכן התוצאה היא לא מדורגת. איבדנו סגירות לחיבור. זהו, בואו נראה עוד שאלה מעניינת. האם מטריצה משולשת עליונה היא חייבת להיות מדורגת? אני יודעת שהיא משולשת עליונה, זוכרים? יש לנו אפסים למטה. עושה רושם שמספר האפסים הולך וגדל, האם היא תמיד תהיה מדורגת? מה אתם חושבים? אז התשובה היא שלא בהכרח. למה? פשוט, אני אראה לכם דוגמה. הנה מטריצה משולשת עליונה, המשולש התחתון הוא אפסים, אבל היא לא מדורגת, למה? שני אפסים, שני אפסים, לא מדורגת. והשאלה השלישית שמעניינת אותנו, האם מטריצה מדורגת היא משולשת עליונה? ההפך מהטענה הקודמת. טוב, התשובה הפעם ממש לא, לא לשכוח. מטריצה מדורגת יכולה להיות מכל סדר שהוא. מטריצה משולשת עליונה, זה מיוחד רק למטריצות ריבועיות. אז אם המטריצה שלי מראש לא הייתה ריבועית, אין מה לדבר בכלל על מטריצה משולשת עליונה. נכון, נתבקש לשאול את שאלה מספר 4. מה קורה אם המטריצה היא מדורגת וריבועית? האם אז היא חייבת להיות משולשת עליונה? טוב, הפעם התשובה היא כן. נכון, אתה מבסוט, סוף סוף יש לנו איזושהי טענה שיצאה לנו נכונה. אז אם כך, מטריצה מדורגת וריבועית חייבת להיות משולשת עליונה. למה? ההסבר מאוד פשוט. אם אני יודעת שהמטריצה היא מדורגת, מספר האפסים הולך וגדל משורה לשורה. זה מבטיח לי שזה יגדל בלפחות אחד. ולכן תמיד a i j יהיה 0 כש i גדול מ-j, מובטח לי. זה שאחרי, מה קורה אחרי זה, לא משנה, העיקר שמספר האפסים יגדל בלפחות 1, זה כבר מבטיח לי שהיא משולשת עליונה. ולכן אם היא מדורגת, בגלל שגדלים לפחות ב-1, מובטח לי שהמשולש התחתון יהיה תמיד 0. ולכן, אכן, מטריצה מדורגת, ריבועית, חייבת להיות משולשת עליונה. זהו להפעם, סיימנו. בפעם הבאה נכיר מטריצה מדורגת מיוחדת. וזו תהיה המטריצה המיוחדת האחרונה שנכיר בינתיים בזמן הזה. תודה רבה לכם.